אני מתכבד לפתוח את הכנס על הקבלה הליטאית ושלוחותיה. בספרות שלנו קיימת סוגה שלמה שמכנים אותה ספרות השבחים. כלומר מספרים על שבחים, על מעשי נפלאות וכל מיני דברים טובים ונחמדים על אישים גדולים. יכול להיות גם כן שבחי הרמב״ם, יש לנו כזה דבר. וכמובן ידוע שבחי הבעל שם טוב וספרים אחרים. גם הגאון מווילנה זכה לסיפורים שונים בשבחו. אבל כשאנחנו מלקטים את המקורות השונים, והם יכולים להיות קצרים מאוד, כמו בהקדמה של רבי ישראל משקלוב לספר, בסך הכל בהקדמה כאילו כלאחר יד, אנחנו רואים שתי מגמות בולטות מאוד. המגמה האחת מכירה בגאון מווילנה כאיש על השכלה, נקרא לזה השכלה רחבה מאוד, כולל הספרות הקבלית לענפיה. אולם יש מגמה אחרת שאף היא מדברת בשבחו, אבל כל מה שקשור לקבלה יוק, נעדר לחלוטין, כאילו לא היה ולא נברא. למעשה הרי גם בהערות שלו לשולחן ערוך אפשר לראות הרבה הפניות לספר הזוהר, כך שאי אפשר להתעלם לחלוטין מן האספקט הזה. אבל אנחנו מדברים על עובדות, והעובדה היא כאמור שיש שתי מגמות. כך גם כן למעשה בין התלמידים שאחרי הגאון מווילנה, הרי לא היו לו תלמידים ישירים כל כך, אבל כל בתי המדרש והזרמים הלמדניים שבאו אחריו, מהם שנתנו מקום של כבוד לחלק הקבלי, כגון תלמידו המובהק רב חיים מוולוז'ין, רב יצחק אייזיק חבר ואחרים שנשמע עליהם היום, ויש כאלה שוב שאולי לא בזו, לא לגלגו לקבלה כמו שהיה בשנים עברו, אבל שוב אין מזכירים דבר ולא חצי דבר בכל מה שנוגע לעולם הקבלה. אולי משום שהדברים נסתרים ואינם אמורים לבני אדם פשוטים כמונו. הכנס של היום מבקש לעמוד דווקא על הצד הקבלי, הן אצל הגאון מווילנה, הן אצל תלמידיו, והן בשלוחות המאוחרות יותר עד ימינו. ואני שמח בזה לפתוח את הכנס, וראשונה אזמין את דיקן הפקולטה, פרופסור וולטרס, להשמיע דברי ברכה. בבקשה. תודה רבה. האמת היא שאני לא יודע כלום, לא על קבלה, ואפילו פחות על ליטא, אז מרגיש שאני בגדר פה של אפילו מי שאינו יודע לשאול, אבל הקבלה היא זמינה לעולם. מדי שבוע אני מוצא את דבר המלכות בתחנת רכבת, תחנת אוטובוס, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה קבלה, אבל זה ודאי בא מליטא, ואני חושב שמעולם שאני בא ממנו, עולם של הבלשנות, של טקסטים, הכל מתחיל עם טקסט, אז יש משהו מוגע. דרך אגב, אני די התיידדתי עם העולם של גם הגרא וגם הקבלה של ליטא בזכות חברותא שהיה לי, שלמדנו ביחד 15 שנה בצד אחד של המשפחה, הוא היה מצאצאי של החזון איש, מצד שני של חב"ד, אז
בטקסט הקצר הזה, שמדובר פה איזושהי מילים ספורות על, על המחלוקת של קורח, אני רוצה גם להציע משהו טיפה משלי. שני עניינים אלו דבבי פלג, כן? קורח, יש שני סוגים של המחלוקת עצמו, וזה שהוא חלק על, על ארון. והנה זה בריאת, שבריאת המחלוקת, הבריאה של המחלוקת, הוא מסביר שזה הרקיע המבדיל, הייתה ביום שני, דווקא יום שני, כי יום ראשון מידת החסד, הימין, ויום שני מידת הגבורה, שמאל. מצד הגבורה יש נתינת מקום למחלוקת. כדאית בזוהר, שכבר הוזכר ויוזכר משך היום, ימינה איהו שלמה דחולה, בית טליה כל שלמה. אז אם יום ראשון זה חסד, ויום שני זה גבורה, צריך לבוא, עכשיו אני אגלה, מדבר פה קצת על סוד, אני אגלה לכם סוד. השם שלי האמיתי זה יעקב, זה לא יואל, יעקב זה תפארת, וכל מה שאני חותר בחיים כנראה זה השילוב בין הימין ובין השמאל, ובעצם מה שאני רוצה לברך אתכם, שיהיה לכם כנס פורה, על טקסטים שאני מקווה ללמוד קצת, שיהיה לכם הרבה תפארת למפעל הזה, שאני חושב שזה מאוד חשוב למדעי הרוח, למדעי היהדות ולבר אינן בכלל. אז יום מענה. תודה רבה, בוודאי נשמח להגשים הלכה למעשה את השילוב בין ימין ושמאל. אני מתנצל בשם הדיקן שהוא חייב לרוץ לסנאט. אני גם אקדים ואתנצל בשמו של פרופסור ריבלין, שפו יסיים במוקדם לאחר הרצאתו, כי גם הוא חייב להגיע לסנאט, לישיבה. אני שמח לפתוח הרצאת הפתיחה של דוקטור רפאל שוחט. רפאל שוחט ותיק במרכז ללימודי יסוד אצלנו, מרצה במקומות שונים וכתב הרבה על הגאון מווילנה ועל המסתעף ממנו, והרצאתו היום תהיה בנושא בין מיסטיקה לרציונליזם, הגיגים על מקובלי ליטא מתוך עיון בסוגיית עיגולים ויושר. בבקשה.